אני אראה לכם משחק. או שזה נוגע לשרת. אם זה מובן. כמו שלשרת קוראים וולקראפט. רגע, קודם אראה לכם משחק חדש. הנה, וולקאם וורקראפט. עכשיו אני נכנס לפיינטבול. רגע, תנו לי לעשות משהו באוזניות. אז כמו שאמרתי, אנחנו כבר בפיינטבול. אז טוב, אני אתן לפיינטבול כמות לאנשים. עכשיו, איזה משחק נעשה? יפ, עוד פעם פיינטבול. איזה תעיפה שלי די קטנה. עכשיו, סקייוורס, נעשה סיבוב אחד קטן ואני אראה מה יצא לי. נבחר את זה. עכשיו, בוא נראה אם מישהו ישר לי את הטים. אם כן, נהיה בטים. אם לא, הנה. אתם רואים פה? רואים? אולי אני אמור מתישהו, אבל לא נורא. טים עוד פעם. טוב, אם אף אחד לא עונה, בוא נראה. תודה. אוי. טים. אחר כך אני אראה מה שיש לי בדף הבית. אם אתם רוצים לראות כמובן, זה לא כאילו, אם אתם לא רוצים לראות, אז פשוט תעבירו את הקטע. איזר, יש צ'סט פלייט. לקחתי, זה מה שתמיד רציתי להשיג, אבל היה צריך לחצוב, או לא צריך שום איירון. טוב, עצים אני לא צריך להתקדם אל מישהו. מה אתם אומרים? נפצר או להתקדם למישהו? בפעם הבאה תרשמו בתגובות. אם אני אפול, לא יודע למה. יורים עליי, לא. או אני רואה פה מישהו, אז כדאי לברוח, כי הוא יכול לתת לי אירו אחד, לא משנה איפה. אם אני לא יודע מה זה אירו זה חץ. אוקיי. טוב. זה להיות טים. לפי מה שאני רואה. הוא טים. איטי דווקא. לא נורא, אחר כך נעשה לו אמבוש. דווקא אמבוש די גדול אני יכול לעשות. אוי, נגמרו לי כל הבלוקים. אבל יש לי גם בלוקים. לא הגעתי. מה? איפה הוא? בן אדם, איפה אתה? אתה למטה? נראה לי עשו לי עכשיו טרול. מה? הוא לא לקח שום דבר. נוב שוטף במיינקראפט. טוב, עכשיו הבנתי מה זה סקייוורס, מלחמה בין איים. עכשיו אני אראה לכם עוד מיניגיים שאפשר לעשות. קודם כל, רגע, אני אסתכל איזה מיניגיימס יש.
תרשמו לי בתגובות. בוא נעשה בלוק פארטי קטן. כל מי שאוהב בלוק פארטי לתת לייק לסרטון. מי שלא אוהב, בפעם הבאה תרשמו איזה מיני גיים אתם רוצים. אם אתם לא תרשמו, נבחר לבד. או מה זה, אני לבד. טוב, תסתכלו מה זה בלוק פארטי. בלוק פארטי זה כזה דבר שכל מיני, לא יודע, כל מיני דברים. רגע נעשה, לכל מי שיודע, אין לי סקין. זה דבר שרציתי לעשות, ליצור לעצמי סקין. אוי, איפה זה? הנה זה. לא. נו, למה לא רואים את הסקין? טוב, זה בלוק פארטי. עכשיו, התיאור של הזה יהיה כמובן בדסקריפשן. אז כל מי שאוהב את הסדרה לתת לייק, ועכשיו אני אפול, כי זה דווקא די משעמם. בפעם הבאה תכתבו לי מה לא משעמם לכם. כמו שאתם רואים, השם של ביג פייר של אחד, הנה ככה כותבים אותו. אם תראו אותי, תתנו, לא יודע, אני אזמין אתכם לפארטי רגע. טוב, אם אתם רוצים להיות חברים שלי ויש לכם קורא, וכאילו לי אין, אני רציתי לקנות וזה, הסתבכתי עם זה. אם מישהו בבקשה יכול לתת לי את המקורי, אני לא יודע, הוא היה משתף איתי בכל הסרטונים, ואני נותן לו אדמין לשרת שלי. דווקא. טוב, בואו נראה, כי היום דווקא די הצלחתי בפרקור, לא יודע מה קורה לי. או, סוף סוף. או. לא. מיני גיים. איזה מיני גיים? טוב, בואו נראה מה עם הפיינטבול. ורק אני בפיינטבול. אז זאת אומרת שצחק אולי, הנה ויילדקראפט. אני רואה לכם, יש לי את הספרה של CD פרויקט. צחק, לא בגיטקראפט. למה שנכנסתי זה יהיה בדסקריפשן. אני לא יודע מה קורה, אבל